הריון בסיכון גבוה הוא מצב שבו יש חשש לסיום תקין של ההריון עקב סיבוך בבריאות האם או העובר. במקרים בהם יש צורך בטיפול ובהשגחה צמודה, האישה תתאשפז ביחידה לסיבוכי הריון. הצוות כולל רופאים בכירים ברפואת האם והעובר, לצד יועצים מומחים ממחלקות אחרות בבית החולים על פי הצורך. אנחנו מטפלים בשני פציינטים, וזה הייחודיות שלנו, האם והעובר, על מנת להביא אותם לידי סוף טוב, שזה לידה של יילוד בריא לאמבריה. צוות היחידה קשוב ותומך, גם בהתמודדות הנפשית במהלך אשפוז, הנמשך לעתים תקופה ממושכת. אנחנו מאוד משתדלים במחלקה לראות את האישה כמכלול, עם מגוון התפקידים שלה בחיים, ולא רק כרחם עם עובר. אנחנו משתדלים איפה שאפשר לרכך את החרדות. לאחר השחרור מבית החולים, צוות היחידה שומר על קשר הדוק עם הרופאים המטפלים בקהילה, כדי להבטיח את רצף הטיפול באם ובעובר. אנחנו מזמינים אתכם לסיור היכרות בחדרי הלידה, כדי שתוכלו להתרשם באופן אישי. ליולדות בשערי צדק, קורס הכנה ללידה הוא בהחזר כספי מלא. הצטרפו עכשיו למועדון יולדות והורים של שערי צדק.